של נפוליאון הלך ל... זאת אומרת, זה מסופר על תשעה באב, או זה גם מסופר על סליחות. והוא היה, נפוליאון היה לו, הוא קודם כל שני דברים, אחד הוא לא היה אוהב לישון, מהסיבה הפשוטה, אבל אנחנו גם צריכים להגיד את הסיבה הזאת. הוא אומר, למה אתה לא צריך לאהוב לישון? כי הוא אומר, תראה, כשאני, אנחנו צריכים להגיד את המשפט הזה, אנחנו, כשאת ערה ואתה ער, הרי אתה בן של מלך, את בת של מלך. זאת אומרת, הפוטנציאל שלנו הוא מלכות. נפוליאון טבע את המשפט הזה ואמר, אני לא רוצה לישון. למה? כשאני ישן, אני לא מלך. עכשיו, אז אם אתה מבין שאתה, כשאתה ישן, אתה לא מלך, אז למה אתה מרבה בשינה? יש אנשים שאני מכיר שישנים חצי מהחיים שלהם. אז אומר נפוליאון, בזמן שאני ישן, אני לא מלך. אני מעדיף לא לישון, אז כל הזמן, כל רגע נתון, אני מלך. אנחנו צריכים לאמץ את הרעיון הזה. כי מתי שאנחנו ישנים בעם ישראל, ישן בעמידה, עם עיניים פקוחות, מונשם ומורדם. שכחנו או שהשכיחו מאיתנו את צור מחצבתנו, את המהות הפנימית והחיצונית שלנו. מישהו גנב לנו את עמוד השדרה. מישהו גנב לנו את הכוחות.